בוקר טוב, אוריאל וינאי, מה שלומכם? הכל בסדר. אנחנו בחופש הגדול ואנחנו מטיילים כמעט כל יום, והיום, נכון, החלטנו שאנחנו באים לראות איזה מקום שכבר היינו בו פעם, נכון? כן. בואו ניתן קצת רמזים על המקום הזה. יש פה מגלשות? לא, יש פה חיות. חיות וטבע, נכון אורי? כן. נכון? והמקום הזה הוא נמצא בצפון של הארץ? לא. בדרום? לא. הוא קצת במרכז כזה, נכון? כן. וואו, וזה מקום גדול או קטן? גדול. אורי, תסתכל אלינו. גדול. מקום גדול, נכון? כן. כן. וזה שם של בן או של בת? בת. מקום של בת. אז יש פה מקום כזה, תראו על מה אתם יושבים. אתם יושבים על טרקטור עם עגלה, נכון? מישהו מהילדים יש לו רעיון? אורי, להסתכל אליי. למישהו מהילדים יש רעיון איפה אנחנו? כן, בחווה של חווה. בחווה של חווה, המקום שאנחנו כל כך אוהבים, וכל שנה אנחנו באים לבקר פה, נכון? כן. אורי, להסתכל אליי, ולא ממי. עשינו פה סרטון. אז עכשיו אנחנו עושים פה סרטון לילדים, שיראו איך אתם נהנים פה בחווה של חווה, ואתם תראו את זה מחר גם לילדים בכיתה, נכון? כן. בכיתה שלכם שבקייטנה. אז אנחנו נטייל פה בכל המקום. אנחנו עכשיו נמצאים פה, יש פה גם חצי במבים וחצי איילות. חצי במבים וחצי עלות, ויש פה מלא בעלי חיים. הבמבים שם. איפה נושה? הבמבים שם. הנה הבמבים. ושמתם לב שאנחנו היחידים כאן? אנחנו הגענו ממש מוקדם תראו בבוקר. את השור שם, תראו. אנחנו נגיע בהמשך לשור, נראה אותו גם כן, שם הוא רחוק. נצלם אותו מקרוב. יאללה, בואו נמשיך להסתובב. כן, יש פה שלטים שמראים לנו את כל החיות ואנחנו קוראים אותם. יעז, אייל נקוד, יעל נובי. בואו נמשיך, קדימה. רואים פה? שור עצום וענק בגודל של אוטו. הנה, יש שם עוד אחד. שם בהמשך יש עוד אחד? כן, בוא תראה, ליד הפרות שם. וואו, נכון, אתה צודק. ופה יש רכיבת חמורים. אתה רוצה עוד רכיבת חמורים? טוב, ברוכים הבאים. בוקר. יפה. כן, נמצא להם, אתה יכול לנסוע. וואו, ינאי. איזה מקסים. איזה מקסים. לא, זה בסדר, זה בסדר. כן, כן. יאללה, נושה, כל הכבוד. אוי. איזה מצחיק. תראה, פה יש עוד חמורים. אבל עכשיו האיש אמר שמוציאים רק את החמור הזה. הוא עושה סיבוב, הנה נאנה עושה לנו היי. הוא עושה סיבוב. ואחרי זה אתה תעלה. הנה נושה סיים, כל הכבוד. תגיד לאיש תודה רבה. נושה, תגיד תודה רבה לאיש. נתן קטן, אבל יכול להרים ביחד גם אותי וגם את אבא שלך. כן, כזה חזק. הנה אורי מתכונן, אורי אלוף. איפה הכובע שלי? על הכיסא. אורי, המלך. חמור זה לא סוס. לא, חמור זה גם בהמת מסע. אבל הוא לא בועט. הוא לא אם בועט. מרגיזים אותו, הוא בועט. נכון, אבל אם עומדים מאחורה ולא עושים לו כלום, הוא לא. נכון. נושה, בוא רגע, ממי. תכף הוא יעשה לנו היי! וואו, איזה שור עצום. בחיים לא ראיתי כזה. שור ממש גדול. מי שהסביר לנו שזה לא פר וזה לא שור, זה תאו. תאו. או תאו או בפלו. אין דרך להסביר כמה הדבר הזה גדול ועצום. יואו, אני יכול ללטף זה אותו פשוט עכשיו. בגודל של אוטו, הדבר הזה. אורי, בוא תראה איך הוא מהמם. קרוב אליי. היי, יש פה חמור, יש פה כזה. מה? מה? תראה, יש פה חוטמן. איפה? חוטמן? הנה הוא. וואו, אתם ממש צודקים. מה זה, הוא בורח לי מהמצלמה.
לאן הוא הלך עכשיו שבאתי לצלם? שאורי צודק. הנה, חותמן אדום. היה עוד אחד. הוא חמוד החותמן, נכון? טוב, אפשר להמשיך? כן. מה? יש פה קופים. איפה? פה זה קוף ירוק? וואו! ממש קוף אמיתי. קופיף! קוף ירוק. ברח לנו. אחד. הם בורחים לי מהמצלמה כל הזמן. הוא משתולל. קופיף, צא מהצינור. קוף הוא משתולל. הם רואים שהאנשים של הטיפול מגיעים. הם לא הלכו לאירוע, הם לא הלכו קופיף, למה אתה עם הגב אלינו? תראה. הם הלכו לגנגון הזה. אבא! מה? יש פה אימו! מה יש? אימו! אמו. שלום אמו. מה המצב? חתיך. נחמדה. מאוד. איזה מבט מסוקרן יש לה. הוא מסתכל עלינו ועל אבא. הוא לא מוצא את אבא. הנה, אני פה. מצחיק. הוא נראה מתעניין. כאילו הוא שומע חדשות. הנה, יש פה עוד אחד. הוא בול כמוהו, תראה. אולי הוא אח תאום שלו כמו שאתה ואורי? חבר'ה, לאן הגענו? לחמורים? לא, לאווזים. אווזים. אווזים. וואו. אווזים. איזה יופי. תראה, כולם מתחבאים בצל. אתה רואה ינאי? אוריאל וינאי, תראו איך הם מתחבאים בצל כי חם להם. אבא, בוא תראה איפה התרנגול. תראו, יש כאן תרנגולי הודו וטווסים. יש פה טווס. טווס. ועוד תרנגולי הודו. מי זוכר איך אומרים טווס באנגלית? פיקות. פיקות. ואיך אומרים תרנגול הודו באנגלית? טורקי. טורקי. נראה לי שהם, גם ההודי וגם הטווסה פה דוגרות על ביצים. מה אתם אומרים? יכול להיות? אולי. תראה, יש פה כבשים. מה עכשיו? כבשים? מה? מה? הנה, יש פה גם את זה נראה טלה. אתה שומע את החמור קורא לנו? תראה פה. יש פה נמדים. נראה לי החמור מתגעגע אליכם מהביקור שעבר והוא רוצה כבר שתבואו להגיד לו שלום. וואו, איזה יופי. איך הן לבנות. היי, יש לה עגיל. אפשר ללטף. בטח, היא אוהבת. אורי, בוא תלטף. בוא תראה איך היא קרובה. תלטף אותה, אורי. שלום. נו, זה נעים. הנה, תרגישי את השם. איזה נעים הצמר שלה, נכון? אבל אבא, אם אתה לא ידעת, יש עוד מקום שאפשר אפילו להיכנס למתחם כבשים. פינת ליטוף. כן. אוי, תראו, תראו איך היא יונקת חלב. תראו, נכון. יש שתיים ינקים. יש לה שני גדיים, והם יונקים לאמא שלה מהטינים חלב. חלב עיזים. יואו, תראה איך אני מכניס את היד עמוק לתוך הכבשים. יואו, היא מתוקה, היא מתוקה בטירוף, היא מתוקה, היא מתוקה. גשר, אבל זה לא בשבילנו, זה רק בשביל העובדים. לא, זה לא בשביל עובדים. כן, זה רק מי שעובד, אתה רואה? היא מטפלת בחיות, לכן היא יצאה משם. לא, די, אבא. אני לא צוחק. אבא, זה לא.
למי? לכבשים? זה סלרי? וואי, איך הכבשים אוהבות סלרי. וואי, איזה חמודה. הילדה נותנת לכם, ואתם נותנים לכבשים. היי, מי רוצה סלרי? היי, לא לדחוק, יש פה עוד הרבה גם בשבילך. תגיד לילדה תודה. נושה. תגידו לילדה תודה שנותנת לכם סלרי. תן לו, תכניס לו את זה פנימה, ינאי. ינאי, תכניס לו את זה פנימה. תכניס לו את זה פנימה. תכניס לו את זה. מי רוצה סלרי? כן, אחרון. ותגיד לה תודה. תודה. תראה, תן לו, אל תפחד אבל. תכניס לה לפה, תכניס לה לפה. זהו, זה אחרון. הוא רוצה, אני אגיד לך. ינאי, אוריאל, תשמור ביד. מה אתם הולכים לראות? ינאי, תן לי את זה, תן לי. סכנאי? אורי, רגע, תכף פינת ליטוף, הולכים לראות סכנאי. על הדרך אנחנו רואים פה מיליון ארנבים ושרקנים. תראו, שרקנים לא ראיתי, תראה את מה זה אלה שמה? הנה גור. מה זה אלה העכברים האלה? מה זה? זה שרקנים, לא? כן, אפילו הגורים. יש להם גורים? אוגר? לא, זה לא אוגר, זה לא אוגר. לא? לא? ואמסטר? רגע, אוריאל, רגע. סכנאי. הנה, הסכנאי באמת. בואו נתקרב אליו לראות אותו. הנה, הסכנאי. הגענו. פינת ליטוף. טוב, אתם רוצים להראות לי מה יש פה, שאני אעבור לבד ויראה? אורי, אתה רוצה להראות לי? כאן יש סלבים. תראו את הסלבים. וכאן יש שרקנים. כן. הנה שרקנים. איפה? וכאן יש ארנבות. בוא'נה, את הצבים, אמרתם להם בוקר טוב לצבים? תראו איך הם באים, כולם אוכלים חסה. ופה יש ארנבים יותר גדולים. ופה יש פוחלצים. פוחלץ זה חיה שמתה, והכניסו בה כל מיני דברים והשאירו אותה ככה, היא נראית כמו שהיא. זה של נשר, ולמטה יש נחשים. שם יש את הפינת ליטוף, כן, ופה יש חיות שמתו, פוחלצים. יש פה נחש ויש פה נשר. נכון. אורי, אתה ראית אבל את הנחש ואת הנשר? ראית את הנחש ואת הנשר? כן. הגענו לפינת ליטוף, פינת החי, פינת המשק, לא יודע איזושהי פינה. אוריאל בעיניי ייתנו פה לתיש הזה סלרי, לראות אם הוא רוצה. תיתן לו תמיד את הצד של העלים. הם אוהבים עלים. הוא לא רוצה את זה. הגברת אמרה שנשמור את זה לנעקה. תביא לי את הסלרי הזה. מה זה נעקה? נעקה זה אשתו של הגמל. גמל זה זכר, נעקה זה נקבה. יש פה עוד לא לפחד, אורי, הם לא עושים כלום.
יכול ללטף אותם ממש גם בראש, גם בפנים, הם אוהבים את זה. הם אוהבים עכשיו את הצל, אתם רואים איך הם בורחים מהשמש? יותר נעים להם בצל. אבא, תראה מלידך. לא לפחד, נושה. אתה יכול ללטף חופשי גם בראש. הם לא עושים כלום. זה לא חיה שנושך... אני מלטף בראש זה ככה. כי לפעמים קצת לא נעים לו, אז הוא מזיז. וואו, זה גולגולת של איל או משהו כזה לפי יש פה גם פרה. תראה, גולגולת. הקרניים, נכון, נכון, יש פה גולגלות. זה חיות שפעם היו חיות וכבר לא. כן. מה אתם רואים שם? תוכי. תוכי גדול? אדום. אורי ועיניי, תראו למי באנו. לחמור. עוד הפעם חמור. ללטף, לא לפחד. חמור גדול, לא חמור כמו שמקודם רכבתם. ותראו, יש בפנים בצל עוד חמורים. נכון. מתחבאים מהשמש. הנה עוד אחד יוצא. הוא נראה לי, אוריאל בעיניי. נראה לי שהחמור ישמח לחתיכת סלרי. אולי באמת. תקרב לו לפה, לא להרחיק להם מהפה. תן לו, תכניס לו לפה, אל תפחד. אני רוצה חטיפה. יאללה, תראה לי איך שתשים לו בפה ומתגבר על הפחד. תראה לכול הילדים איך ינאי מתגבר על הפחד. בוא תראה, הנה אבא יראה לך, תסתכל. מחזיק את זה ככה. זהו, בסדר. ככה ארוך. ואתה מכניס לו לפה, לא נותן לו להתאמץ, תכניס לו לפה. זה הכל, זה היה קשה? זה היה קשה קצת? יא מלך. וואו, הנה הנעקה, אורי! בוא תיתן לנעקה את הסלרי ששמרנו לה. גם סוס. אין לה שיניים. יש לה אחלה שיניים לאכול את הדברים האלה. אנחנו ראינו ביוטיוב גם איך היא אוכלת קקטוסים, נכון? עם כל הקוצים. תן לי. נשאר זה. אתה יכול לתת לה את זה? כן. יאללה, תראה לילדים איך אתה מכניס לה לפה. יפה מאוד. אכלה את זה בזה. נעניים מתגבר על הפחד. איזה נעקה מקסימה. תראו איזה גודל. אבל אני רוצה ללטף אותה. איך קוראים לנעקה? מה השם שלה של גמל ונעקה? גם ספינת המדבר. יאללה, אל תפחד. וואו, איזה צו. שאפשר ללטף. איזה צו ענקי. לא נראה לי שאפשר ללטף בגלל שיש גדר ואין שער. אני אהבתי את הצו הזה. אבל תראו איזה ענקי הוא. הוא ענק. אהבתם אותו? כן, הוא נראה קצת יותר בצורה של צו. מרוב הגודל. אני רואה מאחורה עוד צו. מאחורה יש עוד צווים, בואו תראה. עוד שתי צווים. בתוך בית. לא, תראה גם פה, מלא צווים. כן, אבל יש פה עוד בית. עוד בית עם צווים. כאן חורף. כן. יש דיה. יש פה דיה. ויש חיוואי. פה חיוואי. יש פה איזושהי ציפור שאתה רואה אותה כרגע? כן. איזה? זה, אני אלך לראות. הנה, זה נקרא חוואי. חוואי? זה עוף דורס, נכון? חוואי. וואי. ושם בצד למטה יש... אקן חורף. הנה הוא נפל. הוא ירד זה אקן לרצפה. חורף. אקן שומע את חורף. הצרחות שלהם? איך הם קוראים? ועוד אחד שנותר לנו למצוא כאן. תראו, הוא מתחבא לנו. הנה הוא פה למטה. אבל יש פה עוד
עוד אחד שצריך למצוא, שאת זה עדיין לא מצאנו. יכול להיות שהוא כבר שוחרר לטבע. אורי, תחכה לנו! אתה לוקח אותי. יש עוד עוף. הנה, אני רואה אותו למעלה. וואי. זה כמו ינשוף. עוף דורש של לילה. אוח. אוח מצוי. אפשר למצוא אותו. וואו. יש פה אחד ביין ויש פה אחד במה. איך הוא מסתכל עליי? הוא ממש מסתכל עליי. לא יודעת, תראו את ההדיה, איך היא קוראת להם. דיה? זאת לא הייתה דיה. החיוואי, החיוואי. לא קוראת להם. זה נשמע לי כאילו היא קוראת להם מהכלוב השני. יש פה ביצה. תראה. אני רואה. ביצה של תרנגול. של תרנגולת. הנה עוד אחד, שם רחוק. איפה הוא? ביצה, שם רחוקה. שם רחוק יש עוד ביצים? אני רואה אותה. מלא תרנגולות, הן יושבות פה בערב והן מטילות ביצים. הנה, אתה רואה את הביצה הזאת שם? הנה. יופי עשית, יפה. כל הכבוד. רגע, עוד אל תתחילי. צריך לנקות קודם. מה? מה? בעדינות עשית, יפה מאוד. בלי לפגוע בה, אבל הכנסת אותה פנימה. תיזהרי לא להתלכלך, ושלא ייכנס לתוך התערובת. תעשי קודם. הנה שני ביצים. עם פה הקונוס שמקבלים, את מראה להם איזה יופי. תראו איך הם מתגנקים להם את המים ואת הכלובים, איזה טיפול. חכי עוד רגע. חכי שנייה, הוא מנקה את הכיסא. צריך סבלנות. בואי. אבא בוא. שיהיה להם אוכל. כל הכבוד לכם שאתם ככה מטפלים בתרנגולות. אנחנו כל כך אוהבים. גם פינת מתנפחים יש פה. תקפוץ קצת על הצד, על הגב, לא רק על הרגליים. אפשר ליפול, אורי. אפשר ליפול על המזרון. מה אתה עושה? מה אתה? מתרענן במים? נו, אורי, לך תעמוד עם ינאי, תתרעננו. מה, נהיה קשת בענן?
זה משתנה. אורי, אתה מתרענן? תסתכלו. תראה לילדים מה אתם רואים. ביצה של סלב. מה זה סלב? סלב זה ציפור. נכון, קטנה. שהיא עפה גבוה בשמיים? לא, לא, היא לא. היא עפה גבוה בשמיים? כן. אורי, תראה, עם לא. כחול, תראה. איזה צבעים יפים, תראו איך היא יותר גדולה מביצה של תרנגולת? לא, היא יותר גדולה מביצה של בת יענה? לא. היא קטנטונת, כמו של יונה, נכון? כן. עכשיו אתם קצת יודעים יותר גדולה. מה שאני עושה. בוקר טוב, ברוך הבא. אתם יודעים איך קוראים לגברת הזאת? איך? זה החווה שלה. עכשיו... אז איך קוראים לה? החווה של מי זאת? חווה. נכון. עכשיו אנחנו יודעים מי זאת הגברת. עכשיו תבואו איתי, אני אראה לכם עוד משהו. תשים פה, תשים, אני אראה לך. עכשיו אני הולכת לחדר שאנחנו לא מכניסים אורחים, אבל אני מרגישה שאתם בנים מיוחדים, מאוד מתעניינים. אז בואו אני אראה לכם מה אני עושה. שהחווה של חווה לוקחת את אוריאל וינאי, היוטיוברים, לחדר מיוחד שאף אחד לא נכנס, נכניסה רק את הכי מיוחדים. לזה קוראים מדגרה. פה אני מכניסה את הביצים, ובעוד 15 ימים, מה יקרה לביצה במדגרה לדעתכם? ייפקע גוזל. יפה. גוזל של אז מה? רגע, בגלל שזה של סלב, זה לא גוזל, זה אפרוח, כי הוא ישר פורח. אז יבקע אפרוח. רגע, חווה, תסבירי לנו מה ההבדל בין גוזל לאפרוח. גוזל הוא בקן, כן. הוא לא יכול לברוח, והוא גוזל את האוכל מהמקור של האימא. כן. האפרוח, וואו. איך שהוא בוקע, הוא מתחיל הוא כבר ציפור קטנה שאוכלת. מנקר ומחפש לו גרגירה. למדתם ילדים מה ההבדל בין אז גוזל עכשיו- לאפרוח? אני גוזל ופורח. הנה המדגרה של עכשיו אני חווה. שמה בתא למעלה. יש לי פה תן לה הרבה. עיניי. תודה. אני רואה שיש עוד ביצים, פעם לא? יש עוד ביצים, אבל הם פעם עוד ראשונה לא. שאני מחזיק ביצה של מה זה, של ברווזים? זה לא, זה קטן. זה של פנינית. פנינית. וזה של פסיון. פסיון. וואו, כמה ביצים יש כן, לך. יש לנו הרבה. וכאן יש תרנגול. ביצה של, לא, אתה רואה את הנקודות? כן. אז זה של תרנגולת הודו. תרנגולת הודו. כן. וואו, זה מיוחד. וזהו. ואיך אנחנו יודעים שכל הביצים האלה מופרות? כי יש גם זכר וגם נקבה. באותו כלוב? ביחד. אז כשיש, אז זה תמיד מופרה? על פי רוב. על פי רוב. על פי רוב. אבל תגידו תודה לחווה, אורי. חווה. אתם היחידים שיצא לכם ככה להיות ממש עם חווה. איזה כיף. כן, ידעת שאנחנו יוטיוברים אפילו? מה? אנחנו מופיעים ביוטיוב. כן? בגלל זה הוא בטח. מצלם אותנו. לא ידעתי כן, מה. כן, הם מפורסמים. אז אני צריכה לראות את הפלאפון שלי שם. מה לכתוב? משפחת שלף מכל היום. אוי, נחמד, איזה שם יפה. יפה. כל כמו הכבוד. שיש החווה של חווה, משפחת שלף מכל הלב. תודה חווה. שיהיה לכם יום מעניין. ראיתם? שנים אנחנו באים לחווה שלה, וסוף סוף אנחנו פוגשים אותה. כבוד גדול, תודה. יופי, שיהיה לכם וגם אנחנו סוף סוף נכנסים למקום שהוא רק שלה והיא לא מרשה לאף אחד. אף אחד, רק לכם. אורי, איפה אנחנו? ברכבת. מה עושים? הולכים לרפת. הולכים לרפת לדיון, עיניי. מה? היית כבר פעם ברכבת הזאת? כן, אנחנו עכשיו הולכים לרפת. וואו, בוא נראה איך הרכבת... טו-טו! הרפת של הפרות, אנחנו הולכים לבקר ברפת.
נושה, היית פעם ברפת? כן. הרבה פעמים, נכון? אורי, היית פעם ברפת? עם מי היית? איתי? מלא פעמים היינו, נכון? גם בשטולים, נכון. איזה נעים, נכון? טוב, אנחנו הגענו לרפת, מי שרוצה יכול את הפרות. הפרות לא נושכות, אין להן שיניים בלשת העליונה, הן מוסרות את האוכל עם הלשון. אנחנו יכולים להרים את האוכל עם הידיים והם ירימו את האוכל מהיד עם הלשון. תלטפו, אוריאל בעיניי. היא לא נושכת. אורי, תראה לנו איך אתה מלטף, תראה לילדים. היא אוהבת ליטופים, היא לא מפחדת. היא סומכת עליך? בוא נראה אם הפרה הזאת מפחדת. כן. יש גם חצי. חצי זה כבר. אורי, תראה לי איך אתה מלטף פרה בלי פחד. בעדינות ולאט. הנה, עוד אחת שלא מפחדת. כן, בעדינות, לא יבוא מהר. הן מפחדות מאוד. כל הכבוד, אורי. לא לפחד, היא לא נושכת. היא רצתה ללקק, שתלקק. זה אומר כאילו... לא לפחד, אורי. תתקרב. פשוט תסתכל, תראה איך אבא עושה, תראה, אוריאל, תראה איך אבא עושה, לוקח את היד ומלטף, זהו. יואו, היא לא אהבה את זה. אולי היה לה זבוב. לא, היא לא אהבה את זה. בוא נראה. אנחנו לא פחדים ממנה. תסתכל על היונה, הנה. הרי הוא שם הפתק. אריאל, דברי הרוע אשר. הרי הוא שם לה נייר. בואי גם לכתוב. הוא אמר שתי ילדים שיכתבו. הנה, הוא כבר שם את המכתב, זהו, עכשיו הוא שם לסלוטפ שזה לא זה מי יעוף לה. כתב? הוא שם לסלוטפ שזה לא יעוף לה מי בטיסה. כתב? האיש כתב. הם לא יכולים לראות שתי ילדים יכתבו. כן. קודם כל, מה ההבדל בין היונה הזאתי ליונות שאנחנו רואים? אוריאל בעיניי. זה עינה יותר חכמה, והעינה השנייה זה עינה רגילה. אורי, להקשיב לאיש. היא נותנת דואר. אפשר להרגיש. היא יונת דואר. אתה חדש לך, מה? לא, גם אני. אנחנו ברינות מעיפים אותה, והיא תגיע לבד, לא משנה באיזה מרחק משחררים אותה, היא מכירה את גם הבית. בירושלים. טוב, בוא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ביי ביי יונה, ביי ביי דוד השלום. דני יפה. עשיתם לה ביי ביי, ילדים? יאללה בואו. דני יפה. מה אוכל עכשיו? פיתה. מאיפה יש לך פיתה פה בחווה שלך? הכין אותה. אתה הכנת אותה בעצמך? הנה שלי. הנה של ינאי, והנה הסעד, והם עשו פה, עשו פה את הבצק, והנה מערוכים, נכון? מתי אני כבר יכול לאכול את זה? עוד רגע היא קצת עוד, תראו, חמה קצת, תראו, על הסעד הם עושים את הפיתות, איזה יופי, וזה נשרף. עושים עצירה של אכילת פיתה, נכון? בשתיית שתייה. נו, שאיך הפיתה שלך יצאה, טעימה? אתה אוהב את הפיתה שלך, מתוקה? כמו סוכר. באמת? איזה כיף. אתה מפסיד שגם אתה לא הכנת. לא, הפעם הבאה אני אכין לי גם.
תסתכל אליי, מה אתה עושה? חמר. מה חמר? מה אתה עושה בחמר? אני עושה משחק. משחקים? כן. משחק חדש לחמר. איזה יופי. ינאי, מה אתה עושה? אני עושה גם משחק. מה אתה עושה? תדבר בקול. אני עושה גם משחק. מה אתה יוצר אבל? אני יוצר אמבטיה. אמבטיה. אוקיי. למי או, התקרב? הם לא אמבטיה, הם... נו. קערה? כן, קערה. למה הקערה? אני הולך לשים בה כל מיני דברים. אוקיי. אוי, איזה כלים מעניינים. מה זה, סכו"ם? כן, מזלג, כף וסכין וצלחת? כן. לא, זה קערה. קערה, איזה יופי.